מוצרים, קנאתי מבית ספר לסאונד והפקה טולס, ורציתי לשתף אתכם היום בטיפ נחמד לפרו טולס, שקשור בעיקר למצב של מיקס. לפעמים אתם עושים מיקס, ויש מצב שאתם רוצים לשמוע A-B, לשמוע מה עשיתם לערוץ שלכם, אבל יש לכם כמה וכמה אינסרטים עליו, ואז אתם צריכים לגשת עם קומנד, ופשוט ללחוץ על האינסרטים, על מנת לשמוע עם ובלי, וזה לוקח זמן. בפרו טולס 11 יש אפשרות ללחוץ על קונטרול ולחיצה, הוא פשוט מנתק את כל הצ'יין במכה, ואז אפשר לשמוע טסט A ו-B. בואו נשמע למשל על הסנר. בלחיצה על קונטרול ועל האינסרט העליון הראשון, הוא בעצם מנתק את כל השרשרת, ואז אני יכול לשמוע איך השפעתי על הסאונד, מה היה לי במקור ומה יש לי עכשיו. אם אני אלחץ לא על הפלאג הראשון, אם אני אלחץ על הפלאג השני, הוא ינתק לי ממנו והלאה למטה. ככה שאתם יכולים לנתק או את כל הצ'יין על ידי לחיצה על הפלאג הראשון, או להחליט איזה חלק ממנו והלאה אתם לא רוצים להמשיך לשמוע, ופשוט ללחוץ למשל מהשני או מהשלישי, בצורה כזאת. כל הסטופים שלי מנגן למשל בדוגמה הזאת, ואני רוצה לשמוע על כל הסט בלחיצה אחת מה עשיתי. איך הסט נשמע לפני ואחרי כל הפעילות, אז אני פשוט אגש ועכשיו אני אסמן מהבייס דראם עד האמביאנס כולל. אני אתן פליי ואנחנו נשמע, ותוך כדי אני אלחץ על קונטרול שיפט אלט, ואז כל מה שבחרתי, רק הם בלבד, ייכנסו למצב של בייפס. זה מצב טוב שבו אני יכול לשלוט ולשמוע את כל הפעילות שהייתה לי בדרך לפני כל מה שעשיתי ואחרי כל מה שעשיתי. בעצם לשמוע אם הועלתי ונתתי ושיפרתי את הסאונד, או שאולי הלכתי קצת רחוק מדי מהמקור. בעצם לשמוע את ההבדל בין מה היה בהתחלה למה יש בסוף. פשוט מסמנים את כל הערוצים שרוצים להשפיע על האינסרטים שלהם, ואז מחזיקים קונטרול, שיפט ואלט, לחיצה על אחד מהאינסרטים בערוצים שבחרנו, תכניס את כולם למצב של בייפס, אפשר לעשות את זה תוך כדי פליי, לשמוע אין ואוט, שזה ממש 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 מעולה. לחיצה על קונטרול ואלט, למשל, תנתק לי את כל הסשן שלי מאינסרטים, וככה אני אוכל לשמוע את כל המיקס שלי בכלל, עם ובלי. בשביל זה אני לא צריך לסמן שום דבר, אני פשוט צריך להחזיק קונטרול ואלט וללחוץ. אוקיי, חברים, see you next time. אני מזכיר לכם שהטיפ הזה עובד רק מפרו טולס 11 ומעלה.